שלום, אנחנו נקרא בפרשה את עם ישראל ביציאת מצרים אחרי השארת שכינה, אחרי שעמוד ענן ועמוד אש ניכר עליהם. הם אומרים, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. יש פה פירוט של תפריט ממש מכובד, והם רוצים גם בשר. ומשה רבנו אומר, כל מה שניתן להם להספיק להם. וזה מדהים, הם נמצאים באירוע הכי מדהים עלי אדמות. יציאת מצרים, 10 מכות, קריאת ים סוף, השראת שכינה, וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. יש לזה תיאור בפרשת שלח, כתוב, ואמרו על יושב הארץ הזאת, שמעו כי אתה אדוני בקרב העם הזה. זאת אומרת, האנשים בעולם רואים, אשר עין בעין יראה אתה אדוני, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם, ובעמוד אש לילה. מה יגידו המצרים? מה יגידו כל האומה, כל העולם, אם אתה תהרוג אותם אחרי חטא המרגלים? אז הם, העולם כולו רואה את הפלא, והם רואים את החצילים, את הקישואים, את הבצלים והשומים. פלא גדול. אבל התשובה לזה כתובה בסוף פרשת שלח. פרשת שלח, המילה תרים את הארץ, המרגלים שתרים את הארץ, מופיעה 12 פעמים, יותר מחצי מכל הפעמים שכתוב המילה תרים בתנ"ך כולו. יש עוד פעם אחת שזה מופיע, המילה הזאת, בסוף הפרשה. שם כתוב שבלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זאת אומרת, פרשת ציצית. פרשת ציצית אומרת לעם ישראל, אל תיפלו בחטא המרגלים. אפשר, אדם יכול לחיות בתוך נס מדהים ולחשוב על תאוות. אבל אם הוא שומר את עיניו, הוא מקיים וראיתם אותו, אותו את הקדוש ברוך הוא, הוא ראה אותו בכל מקום. ולכן הפרשה מסתיימת ואומרת, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים. הייתם יכולים לראות כמו המרגלים את החצילים, את הבצלים, את השומים, או לראות אותו. זה תלוי בלב שלכם. מי שבחר לראות אותו נכנס לארץ, מי שבחר לראות את החצילים נתקע במדבר. וגם לעתיד לבוא, תבחר, מה אתה רוצה לראות? אותו, או לראות את החצילים והקישואים, זה הבחירה שנמצאת לאדם, גם אם קוראים לו ניסים הכי מדהימים שבעולם, כמו שקורה לנו. ואנחנו אמורים כל פעם שמסתכלים על הציצית, להבחין ולדעת, בכל דרכיך דעהו, בכל מקום שאתה מסתכל, שיוויתי השם נגדי תמיד. בכל מקום שאתה מסתכל, אתה צריך לראות את השם. רואה ירופליים בנויה, תראה את השם. רואה את הלוי בנויה, רואה פרדס, אתה רואה את השם. רואה שם מזורח, אתה רואה את השם. רואה תפוח, אתה רואה את השם. בכל מקום, שיוויתי השם, תמיד, איפה שאתה מסתכל, כי מימיני בא לימות. יהי רצון שנזכה למבט המיוחד הזה, אמן ואמן. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.